תהפוך למשפחה ברוכת ילדים. היית תינוק מתוק וחברותי, אשר לא הסכים להישאר לרגע לבד. אך מכיוון שממילא שנתנו נלידה במשך 3 שנים ברציפות, הבנו שהפתרון יקביל לך אח או אחות או שניהם, שיגדלו את איתך ויסדרו את כולם עם לילות לבנים ששינה בתורנויות לצד מיטתך. ואכן אופק, ביום שהבאנו את עינב הביתה ושיקלנו אותה בחדרך, התחלת לישון שינה עמוקה ואפילו התעוררת לכל זעקותיהם של אחיך הקטנים. כנער בן 13, הספקת לחוות הרבה חוויות וטיולים בארץ ובחו"ל. כצעיר במשפחה השתלבת מהר מאוד בשגרת החיים הקשופה, וכבר בגיל שנה ביטרת את כל האוטובוס של גלרן בטורקיה, כשרקלת לצלילי מוזיקה טורקית במעברי האוטובוס, וכולם זוכרים את הטיול הזה בזכותך, והפרקת למשפחת רייט. אהבתך הרבה לטיולים סוחפת אותנו להמשיך לטייל ולטור את שבילי ארץ ישראל כמעט בכל שבת. כשאתה אופק, מחפיץ לקום מוקדם וממתין צר רוח לאן לטייל היום. לבד יקרוב, מסלול אופניים או נרחיק לאיזה נחל בצפון. וכך אתה מפיץ את כבודנו, שמא רכשנו את כל כרטיסי המטמון והחברה להגנת הטבע לחינם. השנה, להקלתי הרבה, הצטרפת לחוגי סיור, ובכל חודש החוג מפיק לצוות טיול לפחות מיום אחד. לכן, עבורך עובד, חוג 6 הכי מגניב שיש, וללא כל התנפצות אתה יוצא בשמחה לכל הטיולים. אז אופק יקר, שתהיה לנו בריא ומאושר, שתמשיך לשמש דוגמה לאחיך הקטנים וגאווה להוריך ואחיך הגדולים, שנזכה ללוות אותך לחופה, והעיקר, תישאר כמו שאתה. חביב, טוב לב ושמח את חלקך. אוהבים אותך מאוד, אהבה ביחד. היות שזה יום הולדת מיוחד במיוחד, וגם אני החלטתי לברך אותך, לא כנראה לי לדבר. אופק, כילד אמצעי אינך נהנה משני העולמות. אתה יכול להיות עם אחיך הגדולים, וכשתרצה, אתה משחק עם הקטנים. בעשית הגיעך לגיל המצוות, שאינך בין ילדות ונעורים, במעבר לשלב הבא בחיים, הגיע הזמן לפרוס כנפיים ולטול אחריות על הכתפיים. לך, העומד כאן מוקף באהבה, ברגע כה משמעותי בחייך, רצינו להביא ברכה שתעדוף אותך כל ימי חייך. אנו ההורים מאחלים לך לאורך לב שתהיה לאדם שלם עם עצמו ואחריהם,